אני רוצה להראות לכם איך מתכנתים את לגו מיינדסטורם ובאופן דומה את לגו פריים בשפת פייתון. שפת פייתון משמשת לדברים רבים, ויש לה יישום מיוחד גם בלגו. זה המסך הראשי של האפליקציה, יש פה פרויקטים מוכנים של כל מיני רובוטים. אבל אנחנו רוצים לתכנת בשפת פייתון. לוחצים על קוד ובוחרים פייתון. זה המסך שרואים. פייתון היא שפה שבה אני צריך לכתוב את הפקודות. בשיעור הבא אתן הסבר מפורט יותר. בספייק פריים יש ורסיה חדשה, ורסיה 3. לאפליקציה שכרגע אין בה פייתון, אבל זה צפוי להיכנס בעדכון הקרוב. בוורסיה 2 של האפליקציה, ספייק פריים, יש פייתון. בואו נבחר. אתם רואים שזה דומה למסך של פייתון במיינדסטורם. כדי ללמוד את יסודות של שפת פייתון בלגו נרכיב מכונית שתעזור לנו בשיעורים. הוראות ההרכבה בהמשך הסרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק ותגובה.